שלום, נפתור מבחן מת מכטרוניקה קיץ 2022, מועד א', שאלה 1. באיור לשאלה 1 מוצג מעגל חשמלי למדידת טמפרטורה. המעגל מבוסס על חיישן מסוג RTD, עשוי מפלטינה. מקדם החיישן הוא 0.003916, זה המקדם החיישן. התנגדות החיישן בטמפרטורת הייחוס R0 ב-0 מעלות היא 100 אום. המעגל כולל את החיישן ה-RTD, 3 נגדים, R1, R2 ו-R3, ווולטמטר, ויש לנו מקור מתח U. נתון U 21 וולט, R1 0.1 קילו אום, R2 0.2 קילו אום, ושאלה ראשונה באלף, הסבירו מהו חיישן מסוג RTD, רשמו באנגלית את משמעות האותיות RTD. אז RTD, הפירוש באנגלית זה Resistor Temperature Detector, זה בעצם חיישן שבו ההתנגדות תלויה בטמפרטורה, ולפי שינוי ההתנגדות אנחנו יודעים את הטמפרטורה. בסעיף ב' שואלים אותנו מה מורה הוולטמטר, מה המתח בין A ל-B, כאשר הטמפרטורה הנמדדת על ידי החיישן היא 72 מעלות צלזיוס. בתשובה לסעיף ב', ראשית אנחנו נחשב את המתח UA על ידי פשוט נוסחת מחלק מתח. זה מתח המקור U כפול R2 חלקי R1 ועוד R2. נציב את המספרים, זה יהיה 21 וולט כפול 0.2 קילו אום לחלק ל-0.1 קילו אום ועוד 0.2 קילו אום, והמתח UA הוא 14 וולט. כעת אנחנו נחשב את ההתנגדות של החיישן RTD בטמפרטורה של 72 מעלות, לפי הנוסחה 100 כפול 1 ועוד אלפא, שזה 0.003916 כפול 72 פחות 0, 0 זה טמפרטורת הייחוס, וזה נותן לנו התנגדות של חיישן של 128.2 אום, והמתח בנקודה B יחושב בדומה למתח בנקודה A לפי נוסחת מחלק מתח U כפול R3 חלקי R3 ועוד R של החיישן RTD, ואם אנחנו נציב את המספרים זה יהיה 21 וולט כפול 100 אום, 100 אום זה 0.1 קילו אום, חלקי 100 ועוד 128.2, וזה שווה ל-9.2 וולט, כלומר הפרש המתחים בין הנקודה A לנקודה B, UAB, וזה מה שהוולטמטר מודד, הוא 14 פחות 9.2, כלומר 4.8 וולט. בסעיף ג' אנחנו צריכים לחשב את הזרם שזורם בנגד R3, כאשר הטמפרטורה הנמדדת היא 72 רומייר. שימו לב, זה לא מעלת צלזיוס, זה מעלות רומייר. תכף אנחנו נתייחס לזה, אבל צריכים לחשב מה הזרם שזורם בנגד R3. אז ראשית, כדי לפתור את הדבר הזה, אנחנו נמיר את הטמפרטורה למעלות צלזיוס. הקשר בין רומייר לצלזיוס זה שהמעלות ברומייר זה 0.8 כפול המעלות בצלזיוס, או המעלות בצלזיוס זה המעלות ברומייר חלקי 0.8. נציב 72 מעלות רומייר לחלק ל-0.8 ונקבל שהטמפרטורה במעלות צלזיוס של 72 מעלות רומייר זה 90 מעלות צלזיוס. כעת נחשב את ההתנגדות של החיישן בטמפרטורה הזאת ונמצא שהיא לפי הנוסחה 135.2 אום, והזרם בנגד R3 הוא בעצם המתח שנופל על שני הנגדים בטור, שזה RTD ו-R3, לחלק לסכום ההתנגדות. יש לנו בעצם פה שני ענפים במקביל, ואנחנו רוצים לחשב את הזרם בענף הזה, וזה יהיה המתח שנופל, כלומר U, לחלק לסכום הנגדים, שחישבנו את ה-RTD
אנחנו נחשב 21 לחלק ל-135.2 ועוד 100 אום, ואנחנו מקבלים שהזרם הוא 0.0893 אמפר בנגד R3. בסעיף ד' אנחנו צריכים לחשב באיזה טמפרטורה במעלות קלווין המתח על החיישן הוא יהיה 7.5 וולט. אז איך אנחנו פותרים את זה? אנחנו בעצם צריכים לרשום את הנוסחה למתח על החיישן RTD, וזה בעצם יהיה לפי נוסחת מחלק מתח, המתח שנופל על שני הנגדים R3 ו-RTD, כפול ההתנגדות RTD. לפי הנוסחה הזאת, אנחנו מציבים את המספרים, אנחנו יודעים שהמתח על החיישן הוא 7.5 וולט, U 21 וולט, RTD, ההתנגדות של החיישן זה הנעלם שלנו, R3 זה 100 אום, אנחנו נציב את זה ונפתור ונמצא בעזרת המחשבון, אנחנו נמצא ש-RTD הוא 55.55 אום. כעת מה שנשאר לנו למצוא זה את הטמפרטורה שבה ההתנגדות היא באמת 55.55 אום. גם פה אני ארשום את הנוסחה של ההתנגדות של החיישן לפי הטמפרטורה, ואני מוצא בעזרת המחשבון, מוצא T, הוא מקבל את הערך מינוס 113.5 מעלות צלזיוס. שימו לב, הם ביקשו מאיתנו לחשב את זה במעלות קלווין, לרשום את התשובה במעלות קלווין, אז מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לקבל את התשובה במעלות קלווין זה להוסיף לזה 273, אז מינוס 113.5 מעלות צלזיוס ועוד 273, זה 159.5 מעלות קלווין. עד כאן.